שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, וגם ג'ורג'ה מגיעה כמובן. בואי, אני מוזמנת. מה? בואי. נו? אנחנו לא יכולים לחכות לך כל היום. שמח. אז אנחנו עם התחזית ליום שישי, ה-26 לחודש. יום קצת קשה בשמיים, אנחנו עדיין מרגישים את ההשפעה של מרס שבתאי. יש עדיין לחץ, אבל אנחנו כבר אחרי הפיק. יש מרובה לחירון בשעה 6 בערב, זמן שאנחנו מאוד מאוד רגישים בו ויכולים להיות בקשר עם הפצעים הישנים שלנו, עם הכאבים הרגילים שלנו. אבל גם יש מישהו של האורנוס, ומה שזה אומר לי זה שבעזרת אנשים אנחנו יכולים דווקא לצאת מהגלום עימוד שלנו ולעשות דברים חדשים, לעשות דברים מלהיבים, לעשות דברים מיוחדים היום בערב, אם אנחנו רק נהיה מספיק בחוץ בשביל לתת לאנשים להרים אותנו למעלה. יש מרובה לוונוס ואז גם מרובה ליופיטר ומרקורי טיפה יותר מאוחר, זה אומר שאם אתם כן יוצאים ואם אתם יושבים חברים, לא משנה מה אתם עושים, להבין שאנחנו יכולים לדבר לפני שאנחנו חושבים ולעשות דברים בגרנדיוזיות יתר, וכדאי שאנחנו דווקא נהיה יותר שקולים ונשים לב לפני שאנחנו אומרים משהו ולפני שאנחנו מחליטים לעשות משהו ונשקול את הצעדים שלנו קודם. יש עניין עם החלטות היום בערב. זהו, עד פה. להפעם שהתחיל לנו באמת שבת מצוינת ואנחנו נתראה מחר. כאן בועז פיילר, להתראות.